סימן נ"ט, סוף סעיף ד'. כתוב בשולחן ערוך שאסור לענות אמן אחרי שהשץ מברך הבויכר בעמו ישראל באהבו. כאשר שהסיבור מסיים הבויכר ישראל, הבויכר בעמו ישראל באהבו, אסור לקהל לענות אמן. והסיבה לכך, מסביר המשנה ברורה, משום שהרי ברכס הבויכר בעמו ישראל באהבו זה ברכס קריאס שמע. כשם שאסור להפסיק בין ברכת המצוות לעשיית המצווה, כשם שאסור להפסיק בין ברכת הנהנים לאכילת המאכל, אדם ברך על מאכל בויר פרי או עץ, אסור לו להפסיק בדיבור בין הברכה לאכילה. אותו דבר, אחרי שאדם ברך בברכס אהבו רבו, והוא סיים הבויכר בעמו ישראל באהבו, ואחרי זה השליח ציבור מסיים הבויכר בעמו ישראל באהבו, אסור לו להפסיק ולענות אמן. הוא מפסיק בין ברכס קריאס שמה לקריאת שמה עצמה. כך כתוב בשולחן ערוך. הרמ"א אומר ועיין לקמון בסימן סמך א'. מה כתוב בסימן סמך א'? המשנה ברורה מסביר ששם כתוב שמותר לענות אמן אחרי שהוא סיים ברכס הבויכר בעמו ישראל באהבו. יחיד שסיים ברכס הבויכר בעמו ישראל באהבו לפני שמע ישראל, והוא שומע את השליח ציבור שגם הוא מסיים הבויכר בעמו ישראל באהבו, מותר לאותו יחיד לענות אמן. אף על פי שהוא אוחז בין ברכס קריאס שמע לאמירת שמע ישראל, אז איך מותר להפסיק בין ברכת המצווה לעשיית המצווה? המשתבור מסביר את העניין והוא אומר שבירקויס קריאס שמה, אמנם השם שלהם, קוראים להם בירקויס קריאס שמה, אבל זה מאוד לא מדויק. זה לא בירקויס קריאס שמה באמת. זה לא בירקויס המצווס. והראיה, שלא מברכים אשר קידשונו במצוויס וציוונו ליקרויס שמה, מברכים ברכה כללית, הבויכר בעמו ישראל באהבה, אבל לא מברכים אשר קידשונו במצוויס וציוונו ליקרויס שמה. אז רואים מזה שזה לא באמת בירקויס קריאס שמה. הברכות הן ברכות בפני עצמם. אלא שחזל הסמיכו אותם לקריאת שמה. אז לכן, אף על פי שהיוכי דוחז בין ברכס הבויכר בעמו ישראל באהבו לבין שמה ישראל, מותר לו להפסיק שם ולענות אמן אחרי ברכס השליח ציבור, כי זה לא באמת ברכו יזכרי אז שמה. בכל זאת מסיים המשנה ברורה ואומר שיותר טוב שאדם לא יגיע למצב הזה. שלא יגיע למצב הזה שהוא כבר סיים הבויכר בעמו ישראל באהבו, והנה פתאום הוא שומע את השץ שמסיים אחריו הבויכר בעמו ישראל באהבו, והוא צריך לענות אמן. אז מה יעשה? יסיים ביחד איתו. יסיים ברוך אתו השם, הבויכר בעמו ישראל באהבו, עם השליח ציבור. ימתין לשליח ציבור, לא ידעו יסלחו ליחד חו באהבו, בסוף הברכה, לא יסיים, ויסיים ביחד עם השליח ציבור. זה סוף סעיף ד', ובסעיף א' כתוב, שבזמנים ההם שהיה נהוג שהיו כאלה שנוהגים שהשליח ציבור מוציא את הרבים ידי חובתם בבירקס יויצר אויר בבירקויס קריאס שמה, השליח ציבור היה אומר לבד והקהל היו מאזינים, ופתאום קרה שהשליח ציבור השתתק מחמת סיבה כלשהו, השתתק, הוא הפסיק באמצע, הוא לא יכול להמשיך, צריך להביא מישהו אחר במקומו שימשיך להוציא את הקהל ידי חובתם בבירקויס קריאס שמה. הדבר תלוי. אם השליח ציבור אוחז לפני קודויש, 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 השליח ציבור השני שבא במקומו צריך להתחיל מההתחלה. אם השליח ציבור אוחז אחרי קודויש, קודויש, אז השליח ציבור שבא במקומו לא יתחיל מההתחלה, אלא יתחיל מתחילת הקטע. ואויפנים וחיויס הקוידש, או המשתבור המביא מלקייל ברוך נימו יסיתנו, מאותו קטע שיתחיל, אבל לא צריך להתחיל מההתחלה. כיוון שמי קודש קודש זה מוגדר כברכה נפרדת. ובזה אנחנו מסיימים את סימן נונטט ועוברים לסימן סמך. בסימן סמך אומרים, כתוב בשולחן ערוך, שאבס אוילום. לפי השולחן ערוך בבוקר, את הברכה השנייה מתחילים באבס אוילום, לא באהבו רבו. אבס אוילום או לפי מנהגין או לפי מנהג אשכנזים, כמו שכתוב כאן ברמו, אומרים אהבו רבו ולא אבס אוילום. למה לא אומרים אבס אוילום? אז המשנה ברורה אומר על פי הפסוק חדושים לבקורים רבו אמונוסכו. הבוקר, עכשיו זה בוקר, רבו אמונוסכו, תגיד אהבו רבו, לא אהבו סוילום. בכל מקרה אומר המשנה ברורה שזה לא מעכב אם אמרו אהבו סוילום, אהבו רבו על קולפונים. מה שהשולחן ערוך משמיע זה שהברכה הזאת לא פותחת בברוך כיוון שהיא סמוכה לחברתה.
היא סמוכה לברכס יויצר אויר. אני אקרא בפנים את השולחון אורך נונטט, סוף סעיף דלד, ולא יא נאמן אחר סיום הבויכר בעמו ישראל באהבו. כאשר היוחד סיים הבויכר בעמו ישראל באהבו, והוא שומע את השליח ציבור שמסיים אחריו הבויכר בעמו ישראל באהבו, לא יא נאמן, כי זה הפסק בין ברכס קריאס שמה לקריאס שמה. משום דעה והפסק, ואין לכמון סימן סמך א', הרמור אומר ואין לכמון סימן סמך א', והמשנבור מסביר שכוונתו לומר שהכרעת האחרונים שאפשר לומר שם אמן, כי זה לא באמת ברכס המצווס. זה ברכה בפני עצמה שהסמיך אותה לקריאת שמה, אבל יותר טוב אומר המשנבור לסיים ביחד עם השליח ציבור ולא להגיע בכלל למצב הזה. וסעיף A, אם טעה בברכס יויצר בשעה שצריך לעמוד אחר תחתיו, בעניין שצריך לעמוד אחר תחתיו, אם טעם מקדוש ואילך, אין השני צריך להתחיל, אלא ממקום שפסק. שליח ציבור שמוציא את הרבים ידי חובתם בברכס יויצר אוהר, ובאמצע הברכה הוא השתתק, צריך להעמיד מישהו אחר במקומו, הדבר תלוי. אם הוא אוחז לפני קודש קודש, אותו אחר שבא במקומו יתחיל מההתחלה. אם הוא אוחז אחרי קודש קודש, לא יתחיל מההתחלה. סימן סמך סעיף א', ברוכו שניו אבס אוילום. הברכה השנייה בברכס קריאת שמע, בבוקר אומרים אבס אוילום, ויש אומרים אב או רבו, וכן נוהגים בכל האשכנז. לומר אב או רבו, על פי הפסוק חדושים לבקורים רבו אמונוסכו. ואינה פותחת בבורך, מפני שהיא סמוכה לברכס יויצר אויר. אז לכן, הדינו שהברכה הזאת לא פותחת בבורך.